אני יכולה את המכנס הטרנינג שלך שכל מיני לוקחות לך? השחור? כן. אבל את לא יכולה לקחת אותו הביתה. לא, לא. סגור. סגור. אין המקבוק שלי! אוי גאד! אני רואה אותו! Stacing down the highway and traveling each man in a row Penny is in a stream Falling leaves are sing the more המקום הזה מכיל בתוכו ילדים מכל הארץ שבאים לעשות אומנות, שבאים לעשות מוזיקה, שבאים לעשות תיאטרון, שבאים להתנתק מהעולם ולעשות את מה שהם אוהבים וטובים בו. אנחנו ממשיכים לעבוד על העבודות שלנו, נבוא ביניכם, נראה איך התקדמתם, לאן זה הולך, מה אפשר לשפר, מה אפשר להעיף, בטוח יש דברים שאפשר להעיף. יפה. תודה, מיקי. והפעם לא על נייר חום. נכון, הוא קצת יותר בהיר. אבל הוא עדיין קרוע. הוא עדיין קרוע. כי את אוהבת. אוהבת. ההיסטוריה של המקום. פרק א' התחיל באשכול. הוגה הרעיון, פרופסור יונתן דקל חן, הוא והבנים שלו, סגי דקל חן, היום חטוף בעזה, ואיתי דקל חן, יחד עם תמר קדם, בעצם היו הרביעייה הפותחת. תמר נרצחה בשביל אוקטובר, יחד עם המשפחה שלה, עם בעלה ג'וני ושלושת הילדים. לפני 3 שנים עברנו למועצה אזורית תמר. פה בעין גדי קיבלו אותנו בחיבוק ענק, ילדים שמגיעים מכל הארץ, מצפון רמת הגולן ועד אילת, ללמוד פה, להתנתק מהעולם ופשוט לעסוק בשפה שלהם, שהיא שפת האומנות. הבנתי שאני אוהבת ציור, נראה לי מאז ומתמיד. אמא ואבא תמיד היו מציירים בבית. זה היה בחיי היום-יום, והייתי מגיעה לבית ספר מציירת. זה היה הקטע שלי מאז ומתמיד. בציור אני יכולה להגיד דברים שאין לי את האומץ, או שאני לא באמת יכולה להגיד פנים מול פנים, או כאילו בשפה. הבית שלי נשרף לגמרי. היינו בפנים בממד שזרקו את הרימון. אני זוכרת שיצאנו מהממד, ראיתי את הג'ינס ואת החלון השבור ואת המיטת קומותיים שלנו בחדר, וזהו, ואז כאילו אמרתי, מה, אולי אני אכנס, אני אקח אותו? וכאילו, ואז שמעתי את הצעקה של המחבל, אמרתי, אוהנה, ואז יצאתי, אוי. אחרי 7 באוקטובר, הגענו למלון כזה, והדבר האחרון שרציתי לעשות זה לצייר. כשהגעתי לפה, היה לי את הסקייטשבוק, ופשוט, אני זוכרת שבחדר פשוט התיישבתי וציירתי. בהתחלה לא יצא לי לצייר שום דבר, ואז כשהגעתי לפה, כאילו, הדבר הראשון שקפצתי לראש, עגבניה. וואי, עכשיו אני ציירת מלא. כבר סיימתי 2 מחברות ציור, כאילו, בפחות מחודש. אם אתם זוכרים, המדינה הייתה מושבתת. לא היו בתי ספר, לא היה כלום. אבל לפה התלמידים פשוט התחילו לחזור חזרה. ומי שלא סגור משהו לצו הראשון ליום ראשון, שלב כל הדברים. כמורה פחדתי קצת. לא ידעתי מה אני הולך לפגוש ואיך אני הולך לדברר את כל מה שקורה לנו. ובסוף ילדים עם ילדים, הם צוחקים מהדברים שמצחיקים אותם. יש להם את העניינים שלהם הפנימיים, את מי הם אוהבים, את מי הם לא אוהבים, מי יציק להם, מי לקח להם. ואני חושב שזה חלק מהקסם של פה, פשוט להיות מי שהם. אם יש איזושהי נקודת אור, זה לא האומנות או העיצוב, זה הילדים. כשאני רואה את הילדים,
אני לא אכפת לי מכלום. כשבאתי לפה אחרי השביעי באוקטובר, אני כאילו הייתי בשוק. כולם כזה נתנו לי חיבוק, כל כך דאגו שזה היה כאילו כל כך מחמם את הלב. היינו נשארים פה בלי סופשים, ואני לא רציתי לחזור למלון. זה כאילו, זה היה מהמקום הכי טוב, בבועה הכי מדהימה שיכולתי לבקש, או להיות כאילו בדיכאון הזה, בחור השחור שבמלון. יש כאן אווירה משפחתית ומיוחדת. זה שאתה קם בבוקר, מצחצח שיניים עם בן אדם, אוכל איתו בחדר אוכל, לומד איתו. עוצר איתו. בדיוק, ליצור ביחד, זה פעולה כל כך מחברת. שמותר לך להיות מוזרה בו. כן, ואז הגעתי לביקורים, מקום שבנוי מווירדוז. מוכשרים לאללה. אז אני כתבתי שיר לסבא שלי, שהוא חטוף 109 יום בעזה. וזה למה זה שיר כועס. הרגשתי שאני חייבת, זה לא היה מכוון, זה פשוט יצא מדם ליבי, ככה יצא. דרקון המלחמה שבשמיים הכחולים עובר וחולף בין עננים לעננים רואה מלמעלה אנשים משתוללים ושולח לנו כדורי תקווה אחרונים מאה ימים חלפו מאז אהובינו היקרים נלקחו ונחטפו באכזריות ואיומים ריבועים ריבועים על פוסטרים שחורים מסתכלת לסבא בעיניים דרך פיקסלים ומאז לא שמעתי את כוחה יותר ובכל יום שעובר אתה חסר יותר ובכל יום שעובר זה מסוכן יותר תקשיבי טליה אני כזה שמעתי את ה... חמדת. שמעתי את השיר שלך שכולם מעלים אותו וכזה, ואני פשוט יושבת ומקשיבה לו איזה 10 פעמים, ואני כאילו, יואו. ועכשיו בכלל הצמרמורות בגוף שלי, זה כאילו... אלון. דיברתי הרבה. אני נורא אוהבת. אתם הלב שלי כולכם. נוסעים למדבר בשביל השראה ובשביל שקט וגם לקבל רוח הרבה פעמים. המיקום של בית הספר בקיבוץ עין גדי זה מרחב מרפא ומצמיח ומגונן מאוד. נותן לילדים הרבה שקט, הרבה מקום לגלות את עצמם בתקופה כל כך סוערת. השקט הזו בעיניי זו מתנה וזה הכרחי. אחת, שתיים, שלוש. זאת השנה הרביעית שלי בפנימיה. אני במגמת תיאטרון. אני יודעת שזה קשה. אפשר חיבוק? ניחס. תודה רבה לך. אני גרה במושב יבול, 6 קילומטר מהגבול, שכשאתה גדל בעוטף, משהו בתת מודע שלך מבין. אתה מבין. אתה יודע מה הסיטואציה במדינה, אתה יודע שמלחמות זה חלק מהחיים, זה לא קשור אלינו. בואו, מלחמות היו תמיד, ויהיו תמיד, כי זה העולם שלנו. אני מדריך אתכם כדי שלא תצטרכו אותי. זה התפקיד שלי. כן. כאילו אם אני מדריך אתכם, אתם עדיין זקוקים לי, טעיתי. עכשיו בדיוק מיליתי שאלון על מיון לוחמות. אחד הדברים שיותר חשובים לי זה לדעת איך להחזיק נשק. שזה הזוי. אני צריכה אנשים, שטח, אני לא יכולה לשבת מול מחשב עכשיו, כל השירות שלי, כאילו זה לא אני. אז למה את רוצה להתגייס? לא יודעת, די פותחת אופציות. אני מאמינה שמאוד יכול להיות שאני בסוף אגיע לטירונות של כולם ושישימו אותי איפשהו ואללה בבאללה.
יש משהו עמוק יותר שקורה לנו מהעצמות שלנו, לבוא ולהתגייס, לבוא ולעשות את המשימה. אנחנו צריכים לעשות את הדברים האלה כי אנחנו אוהבים את מה שקורה כאן במדינה, ואנחנו לוקחים עליה אחריות, וזה קצת גם עוד רגע התור שלך לעשות את זה. אני מחגיש כל כך. תודה, רונצ'וק. יואו, הגשת אותי. אני זוכרת שחזרתי לפנימיה, וכאילו היה לי קצת קשה, לא זוכרת למה היה לי קשה, וקצת בחידי כזה, ואז אמרתי, על מה את בוכה? כאילו... מה את בוכה? מה את בוכה? כאילו... כל מה שקרה, כאילו קצת להיכנס לפרופורציות כזה. דברים שהם נראים קשים בפנימיה פתאום נראים טוב, כאילו טוב מוחלט. שיעורי בית יותר, שיעורי בית פחות, שינה יותר, שינה פחות. כזה, אני רואה אותך בשביל. מה עם בנים, חברויות, עניינים, יש לו הרבה אלה? אלמיז שלנו תפוסה. לי יש הרבה חברים, אבל אין לי חבר. אל תשאירו את זה. זה ממש עצמם. בואי תביא חיבוק, אוי. את קמה להר מחר? זה בחמש בבוקר, אני מקווה שאני לא אעיר אותך. וואי. אז חשוב לי להגיד כמה מילים על ההר. לטפס פה להר, שזה דבר כל כך לא מובן מאליו שאתם עושים בשעה הזאת. זו בחירה בעיניי שמסמלת את היופי, את האומנות ואת החיבור לארץ שלה. ושיהיה לכם בהצלחה ותיהנו מזה כי זה יפה, בסדר? אדם יוצא מבית, והבית אינו יצא מן האדם. הוא נשאר על קירותיו ועל התלוי בהם, ועל חדריו ודלותיו הנסגרות בזהירות. או כי הבית מתרחב והולך ונעשה לדרכים בהן ילך זה שיצא מהבית. תסתכלו פנימה, תעצמו עיניים. אני חושב שהמדבר באמת במהות שלו, יש בו משהו שמרגיע את הקצב של החיים. יש פה אבנים שנשארו כאן ונמצאים כאן הרבה לפניכם, והם יהיו כאן הרבה אחריכם. אנחנו מבינים שאנחנו חלק ממשהו הרבה יותר גדול. פה יש פה אנשים באמת, מיסוד המעלה ועד אילת. יש פה אנשים מקיבוצים, יש פה אנשים מערים, יש פה את החברים שמפונים. ואתם ביחד בונים לעצמכם מקום מוגן, ומסוגלים לעלות להר הזה ולהסתכל על הקיבוץ הזה ועל הבית הזה ולהרגיש שם שזה שייך. אני חושב שזה הרבה.